טוב לחברי היקור והאהוב. אנחנו היום עוסקים בשאלות היפות לפני כל הדברים האלה אני רוצה לספר גם סיפור קטן, תסלחו לי. באו פה אנשים חשובים, שאלות נכבדות, סיפור קטן אני רוצה לספר. הרב לופיאנסקי תגביר, תגביר, לא שומע. תוריד את הרמקול. באחד הימים הזמין הרב לופיאנסקי מי שהקים איתה בשרה את הרב אליאשי לבר מצווה של הנכד שלו. אותם הימים שהוא הזמין אותו, אני ראיתי וידעתי שהרב אליאשי לא הולך לאף שמחה לו. והשמחה של נכדיו, דינה, הוא לא הולך! לא מרגיש טוב. אבל כשהזמין אותו הרב לופיאנסקי לבוא אליו לבר מצווה של הנכד שלו, היה דחוף מאוד לרב להגיע. שאלו את הרב אליאשי, מה כל כך בוער ללכת לבר מצווה של הרב לופיאנסקי? הוא לא הרגיש טוב. אז הוא השיב לו, אני הרי חייב לו הכרת הטוב. מה היה הכרת הטוב? כיוון שיש לי הליכון, ואת הליכון הזה סידר לרב לופיאנסקי. ביד שרה, שאלו את הרב אליאשי, אבל לכל אחד הם נותנים את הדבר הזה. אז הוא אומר, אז מה יש לכל אחד? אם זה כל אחד כבר, אין לי כבר הכרת הטוב. לכל אחד, אז מה? אבל גם אני בתוכם. אני מקבל מהם הליכון מסודר יפה, אני חייב לכל עבר מצווה. אבל לכל אחד, אומר רבי שפט בקשר שלו בראש, לכל אחד, אז מה יש? אבל אני מקבל מהם הליכון, אני חייב לטפל בהם. מה לטפל בהם? לכל עבר מצווה. זה סיפור שאני ראיתי והם מאוד הרשים אותי. עכשיו יש פה הרבה שאלות מאוד יפות ליד שרה, הם עושים דברים מאוד מאוד נפלאים. נשמע פה מפי התלמידי חכמים את השאלות, ואנחנו נראה להסביר את התשובות שלהם כפי שאנחנו מבינים אותם, והיה זה שכרנו. המנכ"ל, מאוד מעט במנכ"ל של יד שרה, להסביר לנו מהם השאלות. עלייה צרה לא צריך להאריך, אבל אני אומר בקצרה, עלייה צרה יש למעלה מ-30 שירותים, 127 סניפים, ויש הרבה מאוד שירותים שאנשים מכירים. ויש שירות אחד שצרינו הרב אנשים לא מספיק מכירים, וזה שירות מוקד המצוקה שעובד 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, כולל שבתות וחגים. מוקד המצוקה הקים בזמנו ובור לופיאנסקי, שהשם יאריך ימיו בשנותיו, ועד היום, ברוך השם, הוא ממשיך לנהל את יד שרה ביד רמה. ואת המוקד... ואת המוקד המצוקה, יחד כמו שמורון אמר, הוא הקים את זה עם מורון הרב אליאשי, זכר צדיק וקדוש לברכה. המוקד עובד לפי כל כללי ההלכה, כמו כל יד שרה. מחוסריביס וכל הדברים שקשורים, ויש הרבה מאוד שאלות, וכל השאלות הללו נשאלו בזמנו, אבל דברים קרו והשתנו, ומאז אנחנו מתייעצים עם מורון שליט. יש פה גם צוות המוקד שעונה גם באמצע השבוע וגם בשבתות וחגים, ומקפידים מאוד על כל דבר ודבר. אבל כמו שאמרתי, יש שאלות שעולות תוך כדי עבודה, אז פשוט מורן אני פשוט יקריא אותן.
שאלה א', כאשר נופל החשמל, אני רק אקדים, המכשיר הזה הוא בעצם מכשיר שנמצא בבית, זה נקרא חיישן נפילה, שאדם עונד אותו על הצוואר, ואם חלילה וחס הוא נופל, מכל סיבה שהוא יתעלף, נתקר במשהו ונפל, והוא לא הספיק ללחוץ על השעון מצוקה שיש לו, אז החיישן הנפילה הזה מפעיל אותו באופן אוטומטי, ובעצם פונה למוקד המצוקה ואומר שהבעלים שלי, אותו אדם שאני אמור להשגיח עליו, כרגע נפל בו, נמצא במצוקה. המערכת הזאת מחוברת לחשמל, זה מחובר עם סים או עם קו טלפון, זה ברמה הטכנית, אז אפשר להאריך בזה ואני לא אאריך בזה. אז השאלה שנשאלה על ידי צוות המוקד, כאשר נופל החשמל בבית הקשיש ואינו יכול להתקשר, המוקדן מקבל התראה, מה הדין כאשר המוקדן מאבד את הקשר עם הקשיש? הוא לא מצליח לתקשר איתו. ומבדיקה הוא מבין שהחשמל בבית הקשיש נותק, יש נפילת חשמל. האם מותר למוקדן לחלל שבת בשביל שיתקנו את החשמל שנפל? שאלה ברורה ומובנת. יש לכולם את הדף שלי, נקרא אותו בפנים. תשובה, אם המוקדן מרגיש לפי הנתונים של הקשיש שסכנה בשבילו להיות בלי אפשרות להזיק עזרה בשבת זו, אם המוקדן מרגיש, הוא צריך להרגיש. המוקדן צריך, יש לו חוש להרגיש, צריך להרגיש לדעת מה הולך מהפציינט שלו, זה מוקדן. אם המוקדן מרגיש לפי הנתונים של הקשיש שסכנה בשבילו להיות בלי אפשרות להזיק עזרה בשבת זו, מבוא פסיכולוגי, הוא לא יוכל להגיש איזה, אפילו פסיכולוגיה אפילו, או שהחושך מסוכן בשבילו, זה מפחיד אותו. יש כאלה אנשים, חושך, אוי, חושך מבין את ההשתנות, שום דבר לא קרה, מה קרה? אתה... לא, החושך עצמו מפיל אימה. לכתחיל יפעל בשינוי, יזיק ויפעל בשינוי, מדוע זה סכנה? אם אי אפשר יפליק את דרכו, אם לא יכול בשינוי, כן, דרכו. מה קרה? חשמל עבד. אל תספר בו במייסס, החשמל נפל, זה מבהיל אותו, זה מבהיל את הפציינט, הוא כעת בלי עזרה, חושר, החושר מפעיל אותו והופך אותו למסוכן, זו דעת התורה. לכתחיל לפעל בשינוי, אם אי אפשר כדעת כדרכו, אך איזה כל כך, בכל זאת מכיוון שכל המחזיק לחצן זה נמצא בספק מכוח נפש, כל מי שמחזיק הוא סורת מכוח נפש. אך מכיוון שמדובר בדבר קצת רחוק, כי לא כל שעשיש נופל כל שבת, נראה שבמקרים כאלה כדאי להחזיק גם מוקדן אחד גוי, שבמקרים כאלה הוא יטפל ויעשה את מה שצריך כדי לבדוק למה אין חשמל ואיך אפשר לחבר. מצווה עלינו להפעיל גוי, מצווה עלינו. מתי? במקרים כגון אלה. במקרים כולל אם יש גוי, הכל מסתדר הכל. זה הגוי מותר לעשות מלוכס, הכל שבוח לא נתן למיסור. יש פה גוי, זה מצוין. ומצווה להחזיק גוי משני מטרה כזאת, אני גם אומר את זה ליקירי אהובים. למי שיש אבא זקן בתוך הבית, אמא זקנה. לפעמים קורה כך, לפעמים קורה כך. הכי טוב הוא להחזיק גוי בבית. מה באמת, מה עושים היום שיש לנו בעיה עם גויים? אני לא יודע מה נשיב על כך. הייתי אומר שצריך לפעול את המשטרה ולשאול ולעשות על פי דבריהם. גוי בבית זה מרדיק, זה עיצה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. חושך בבית, זה לא כתוב באף ספר. הפסיכולוגיה אומרת שאדם כזה, חושך, אוי, מאבד השתנות. חושך. זו הלכה שלא כתובה, אבל היא מובנת לנו, מצד הסבורת. אם יש חושר בבית, זה סובב פיגוח נפש. ומצווה לבדוק למה אין חשמל ואפשר לחבר, ומצווה שאין לכל אחד גוי כזה בבית, גוי כזה זה ממש חוסך, המלוכס דוירייסה ויקבל שכר רב, אבל גוי כזה בבית.
אנחנו, זה דברים של השערה שאת כתבנו פה, אבל הם מותאמים לפי דיני טוליבון. כן, דוקטור. המוקדן הוא לא רופא ולא גריאטר ולא פסיכיאטר ולא פסיכולוג, אבל למה על המוקדן להרגיש ולא להרגיש? מי אפשר להגיד, זה א' ב', מי שכבר תלוי, זקן שכבר תלוי על הכפתור הזה ואין לו את זה, וגם יש ירידה שכלית קצת בגיל הזה. לדעתי כל אחד, אנחנו כבר אמרנו שבוע שעבר שפחד זה, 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 זה פיקוח נפש על ילדים. אין שום סיבה שזה לא פיקוח נפש גם לזקנים שמוגבל בשיעור הזה, למה להשאיר את זה למוקדן? זה צריך להגיד באופן ברור שזה ספק פיקוח נפש. דוקטור, אתה מדבר מאוד יפה, אתה מדבר על דברים רציניים. אתה מדבר על דברים רציניים, אתה עוסק ב... כאן הקדוש ברוך הוא נתן חוש לכל מי שעוסק במשהו, יש לו חוש. זה חוש דבר, זה מתנת אלוקים. הקדוש ברוך הוא רואה שמי שעוסק במשהו, הוא מקבל חוש. אני לא אפחין. אני אומר לך, דוקטור, למרות שאנחנו עוסקים ברפואה, אני לא אפחין מתי סכנה. זה שנמצא לידו המוקדן, הוא יפחין איזה חוש. הקדוש ברוך הוא נותן חוש לכל מי שעוסק במשהו, שהוא יפחין. אבל זה אמור להיות גדולי פוסקים, צריך להפיר שבת, או רופאים, אבל לא מוקדן, לא איש ולא מקצוע, אז צריך להגיד, באופן ברור, לא כל אחד מגיע לכפתור הזה, מי שמגיע לכפתור הזה זה אלו שהם מוגבלים. פרופסור לניגר שלך עוד הודעה. תגיד רבי, תגיד מה שרשבו את זה, תגיד. פרופסור לניגר מחזק את דברי פרופסור דוקטור. הוא אומר שזקן צריך יותר להחמיר מאשר בקטן. למה? הוא מבועל, הוא קיבל את השכל, הוא מאשר את דבריכם. יש שומר סבסויפר, הוא שומח שכל פעם שכתוב מה? כל הכול שיש בקטן יש גם בזקן, אבל פרופסור רבינגר אומר שהפרקטיקה של זקן זה יותר מסוכן מאשר קטן. מצוין, זה נקרא שומר, לא מבין. מישהו יש תחוש, יותר מסוכן, מצוין, זה מה שכתוב פה. אני רק ברשות מורו צריך להוסיף שהצוות של המוקד שלנו הם לא רופאים. אבל יש מאחורי הצוות הזה, יש צוות של רופאים ואחיות שבמידה ויש איזושהי התייעצות רפואית הם יכולים לדבר או עם האחות או עם הרופא, זה רופאים מומחים שיודעים לתת תשובה. אבל פסק הזה יתפרסם לעוד מקום, הוא לא רק יעצור שמקום מקצועי, ואנשים ירגישו שאפשר להשאיר את זה לאנשים לא מקצועיים להחליף. אני צריך לשאת פסק בוור שאפשר כבר להגיד, אלו שהגיעו לכפתור הם כבר במצב שהם רוב זקנים לא רוצים כפתור. זה, תסכים איתי שזה רק, זה בדרך כלל רק אלו שהם במצב קוגניטיבית שכלית מוגבלת יותר שהם מגיעים לכפתור. לא מחייב, יש הרבה מאוד אנשים שברוך השם קוגניטיבית הם בסדר גמור, אבל הם או לבד או שהם קצת חוששים. במיוחד בתקופת המלחמה ראינו שיש הרבה מאוד אנשים שקצת חששו, אז הם רוצים להיות מחוברים לאיזשהו מוקד שידע לתת להם מענה גם רפואי, גם תזיקו את הבן שלי, אני קצת חושש האם הייתה אזעקה או לא הייתה אזעקה. אנשים נמצאים באיזשהו חשש והמוקד של יד שרה בעצם מעזר להם איזשהו פתרון שאנחנו איתכם גם חלילה במקרה רפואי, אבל גם אם אתם רוצים לשאול איזושהי שאלה שאולי משהו קצת חרדות. אדם חושש, אז הוא רוצה כתובת לפנות והיא כתובת זמינה. אחד זה לאו דווקא, אבל יש... הפסק הזה הופך אותו להיות הפוסק במצב הזה, וצריך להיות כבר פסק ש... אני רוצה לספק משהו על הרופא, נשמע רופא. למה יש פה שכונה? שכונה גדולה ברוך השם. היה פעם שמת החושך, חושך ואפלה, והיה זקן שנפל. אני באתי אליו, ורציתי להרים אותו, פחדתי להרים אותו, אני יודע, פחדתי. אמר לי הזקן הזה, תראה, אני אשכף לך את הבוקר, ואל תעשה שום דבר, אל תעשה.
אני לא מפחד. אז לא עשיתי שום דבר מהסיימים. הייתי יחד איתו קצת, דיברתי איתו, ככה הולך הביתה, חבל על הזמן שלך, ואחר אתה צריך ללמוד, תגיד שיעורים. הלכתי הביתה וקראתי לרעייתי, וכולנו החלטנו, זה זקן גיבור. ראיתי זקן גיבור, היה שכב על הארץ. אז שמה שקם בבוקר, בבוקר קראנו פה למומחה אחד, שדרך לטפל בו, וברוך השם, עבר עליו הלילה, בכלום, על הארץ שכב עד הבוקר. ראיתי שיש זקנים שיותר גיבורים מהצעירים, אני הייתי הצעיר, הוא היה זקן, והרבה יותר גיבור ממני, הרבה יותר. באתי לשבת אצלו, אז הוא בא לעזוב, אני שכב עליו עד הלילה, לינו, איך הוא אמר לה, ליני פה הלילה, אני אקיים. אז יש גיבורים. אז לכן לא תמיד זה כלל. אבל מה זה באמת נכון שזקן בדרך כלל חלוש, אבל אני ראיתי בעיניי זקן גיבור. חיכים עד הבוקר, קראתי מישהו שמבין יותר טוב ממני, הרימו אותו ואמר תודה רבה, כמאן דלייטה. כשהוא רק שאל אותי שאלה אם הם יצאו הבוקר להגיד את הברוכה שלו, הוא אומר אני היה כל הלילה. הוא ביקש שאני אלך הביתה. אז ראיתי גם גיבורים. לחזק קצת את הרב כהן אמר מקודם, אמא שלי שתהיה בריאה, קוגנטיבי עם 100%, ככה הרופאים חתמו עליה. חלשה, בגליה נור היא לא בגיל זה, יש לה לחצן כזה, יש לה לחצן חיישני, היא קוגנטיבי מצוין. יש לה במקרה שייפול, לפי לי שוכחת, יש לה. במקרה שאולי היא ייפול, אבל לאו דווקא מדובר על אנשים בעלי שכל נמוך. אבל חשוב לומר, החיישן הנפילה הזה של יד שרה הוא חיישן שמציל חיים. לצערנו הרב, מדי יום אנחנו צריכים לשלוח צוות רפואי לאנשים שנפלו, ולמלא החיישן הזה הם היו חלילה מדממים שעות באמבטיה כשהם החליקו, זה נגד מים, אפשר להתקלח עם זה. זה מציל חיים, ממש מציל חיים. השאלה השנייה, בעצם אנחנו רוצים זמני תגובה מאוד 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 מהר שהמוקד יענה. אז הנועל שאם חלילה פונה אלינו בן אדם, מיד מזניקים גם את צוות מדע, וגם היום יש גם צוות של איחוד הצלה. שם יש להם מתנדבים בפריסה גדולה, שיכולים להגיע במהירות עוד לפני שהאמבולנס מגיע. מה הדין במקרה שהמוקדן חושב אולי שלא צריך כוננים של איחוד הצלה, האם צריך להתקשר גם לאיחוד הצלה? וחשוב לציין שהמוקדן הוא לא בעל תפקיד שיכול לקבל החלטות רפואיות. הוא יודע שזה לא מענה שצריך להיות ממש הרגע. הוא יכול לקחת עוד כמה דקות. אז האם הוא יכול בשבת להתקשר לשניהם, גם למעלה וגם לאיחוד הצלה? השאלות מצוינות. יורד תמיד רואה מה שאנחנו השבנו. תשובה לשאלה ב', אם המוקדן חושב אולי לא צריך, אז בוודאי צריך להתקשר לאיחוד הצלה. אם אומר אולי, ואולי מחדים שבת. מספיק אולי אין, אולי זה חלוש, חלוש היום, חלוש מחר. אולי צריך. כי מי שצריך להתקשר למד"א הוא כמצב של פיקוח נפש. אם יש ספק, צריך למהר. זה ספק פיקוח נפש. הנפלא הזה שקוראים לו יד שרה, הוא נמצא בירושלים, אז קודם כל צריך להשיב לו. מה השבתי לו? ברוך השם, אין אזעקה, ובעזרת השם גם לא יהיה פיל לפלוי. מדוע? גרים שם הרבה ערבים, וערבים נזהרים שם לא לעשות שום דבר, אז מחר והשאלה נוגעת ירושלים שם, זה יד שרה, אז כתבנו, בירושלים אין אזעקות, ובעזרת השם גם לא יהיה. גם יש אזעקות, זה מאוד רחוק, שיפול בדיוק במקום זה. אבל אם המוקדנים חוששים והם רוצים להיכנס לממד, יש להם רשות, ואז יש לפתוח את מה שצריך. בכל זאת, בשאר ערי ישראל, ודאי, שלא, ודאי שחוששים לכל. זקן חושים לכל, זקן. זקן חושים לכל, זקן. בשאר ערי ירושלים, ודאי שחוששים. יש כולה מסוימת על ירושלים. ירושלים מוגנת, ירושלים ברוך השם עד עכשיו לא נפלה פצצה אחת, לא נפלה שום דבר, ומסתובב לאיזה קופצות, בירושלים יש להקביר. ומחר במקום צהר בירושלים, אז יש להקביר.
בני ברק. בני ברק. אוח, טוב, בני ברק. אתם שם של השלחה מודה. אני מוכרח להגיד שבני ברק, אני לא רוצה לפגע בירושלים. אני מוכרח להגיד שבני ברק. אני מוכרח לומר לכם שבני ברק זה כמו ירושלים, לא כמו אסור להגיד ירושלים, ירושלים. רוצה לספר לכם מגיסתי עליה שולם. גיסתי, אישה שבעה בית טילים, העירה באמצע הלילה את גיסי רב חיים, ואומרת לו, אומרת לו, חיים, נפל פה איזה מצצה בבני ברק. הוא העיר את העיניים ואמר, זה הטועס, זה טעות, לא בבני ברק. ונרדם שוב. וגיסתי, וגמרנו. למחר לבוקר, מה נודע? שזה על גבול בני ברק, על הגבול, בתוך, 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 חמת גן, ממש כמה סנטימטרים. ושם היה האדם הזה, רחמון אצלן, לא שבר שבס, הוא נפגע. אז ראינו כמה גדולים וצדיקים. רב חיים אמר, בבני ברק לא, הוא נרדם, הוא שוב. גיסתי אומרת לו, אחד צריך להשאיר פה שאלות, הוא נרדם, בבני ברק לא, וחוץ מבני ברק, בני ברק לא, אני יודע שכמה, ממש כמה מטרים בתוך בני ברק לבני ברק, ושם אחרון סמידת אני פגע, היה בבן אדם כזה שהוא כזה שם מפרסי. השאלה הבאה בעצם ממשיכה את השאלה הקודמת, אז המוגדנים כבר עברו לממד. ברוך השם, ההזעקה נגמרה. אז הם שואלים, האם הם יכולים עכשיו לחזור חזרה למוקד הרגיל, שהוא לא ממד? כי בעצם צריכים לצאת עכשיו מהממד, לחזור חזרה לחדר הרגיל. האם זה מותר? אז כתבנו, בחזרה כבר אין חשש פיקוח נפש. מה? ואם כן, אם זה יגרום לתוספת קדושה, צריכים להישאר בממד. ממד זה מקום טוב, שם זה מוגן בכל הצדדים, ולא לחלל שבת. אם צריך בשביל פיקוח נפש, לחזור, מותר לחזור. עוד שאלה שהצוות של הדני. שאלה דני. האם מותר למוקדן לקבל שבת מוקדם, לא יסכת שבת, והאם מותר מפלג המנחה? תמיד זה מצווה גדוי לו לקדם. חוץ מהמקרים האלה שאנחנו דנים בהם, של מוקדן וכדומה, שומרון על פיקוח נפש, אין מצווה, בדיוק הפוך. הוא צריך לקבל שבת משהו יותר מאוחר, כיוון שאולי יצטרך לעשות משהו. שאלה ד', אין לה מוקדם לקבל שבת מוקדם. נשמע לי כי יש חידה. לפרסם את החידה בורבי. מצווה להקדים בכבוד השבת. מצווה, חידה, מתי? לא. ויש לו עם המוקדן. למה? הוא ממונה לעשות עזרה ולהגיש עזרה בדברים שלו בשבת. אתה אל תצעני. עכשיו, אל תקדים. מדוע? מינימום, מינימום. כיוון שאתה צריך לתת עזרה. מה אתה מקדים לקבל שבת? אין לה מוקדן לקבל שבת. הוא צריך לקבל שבת. הכי מאוחר שאפשר, ממש חידה. כי כשהוא מקבל שבס, הוא מכניס את עצמו לכן שבס מיותר. אולי יצטרכו לעזור. מתי זה הכי מאוחר? מתי זה הכי מאוחר? זהו, צריך כל אחד לבד תחליט. כבוד הרב, דע לך, אי אפשר פה להכניס לפה לכל אחד. צריך קצת שכל ולהחליט לבד. צריך לבד לבד להחליט. כן, תראה, יאנה, היה לנו פה בעיה בבני ברק. אבל זה... אם חנוך חכם כמוך, גם צריך לשמוע מה שהולך. ויש לנו פה חכמים גדולים. סיפורים, אתם גרים בבני ברק, תשמעו בירושלים. עכשיו תשמעו סיפורים בבני ברק. היה יהודי אחד, שהוא איש מדע, וקראו לו, והוא הדליק את הנרות, לעבב אותם. לעבב זה נקרא מדליקים, 12 נרות הוא הדליק, מכבים את זה, ושנוח לאישה, אז הוא הדליק את הנרות, ופתאום אזעקה, ומודיעים לו, אתה חייב דחוף לבוא, איש מדע. מיד דבש, נכנס, רץ מיד, הוא לא הספיק לכבות את הנרות. 12 נרות לכבות לוקח שנייה או שנה וחצי, אין לו את הזמן! אז הוא השאיר את הכל, ורץ מיד למקום שלו, והיה שם עד הלילה.
חוזר בלילה, הוא אומר, אשתו לא נמצאת פה. איפה אדם מה לאשתי? מחפש אותה, לא מוצא אותה. בכלל נדלך לבית אבא שלה. אז מה יש? היא מספרת לו בבכי, תתבייש לך. גנפת לי את הדקת לראות עליי, דלגת לי. אתה לא מתבייש? מה קרה לך? למה גנפת לי? אז הוא אמר לך, אני גנפתי. הדלקתי להבהב. ולא הספקתי לכבות, כיוון שהייתה הזקה שזקו לי. אני גנפתי לה. אז היא התחילה לבכות. אמרה, בלי, אני חשבתי בחינם. ישב היא הבינה, שלא גנבה, הוא יעשה לי עיבוב. היא בכתה והוא בכה, אבל הברית ביניהם הייתה יותר חזקה מאז ומתמיד. צריך לקנוס אותה כל שבת. מה? שבת הבאה? יש מגנסים. חס ושלום. למה לא? הוא עשה מה שצריך, אף אחד לא פשע. הוא עשה מה שצריך להיאבד. שמעת את השאלה שלי? דקה. הוא עשה מה שצריך. לא חיבה כמו שצריך. לא יכל להתיק כמו שצריך. היא גם עשה מה שהיא צריכה. היא לא עלתה בלילה בדעתה שתפסו אותו בדיוק בין הדלקת העיבוב לדלקת הנוחה. לא עלה על דעתה. כולם עשו פה כדי... פרושו שהיא מנה אותו שליח למפריע? מה? היא מנה אותו שליח למפריע? היא מנה אותו שליח למפריע? להיות שליח שלה? הרי היא לא הדליקה נרות. מי שאישה שלא מדליקה נרות קונצים אותה, ודליק שווה את הבאה... לא, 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 הוא הדליק בשבילה, הוא לא הדליק. אמנם הוא הדליק רק להבהב, אבל הוא עשה מה שצריך לעשות. יותר הוא לא יכול לעשות. מה לקנוס אותו? כי מה שהוא קיים שהקדוש ברוך הוא אמר, הוא זעק לו, דחוף, דחוף! אז הוא השאיר אותו 12 דורות, זה לקח דקה, הוא היה דקה וחצי. הוא עשה מה שהוא הקים אמר לו. הוא עשה מה שצריך, הוא עשה מה שצריך, ובשום אופן לא לקנוס, אף אחד לא חטא. למה היא לא תדליק עוד שתי נרות? מה? למה שהיא לא תדליק עוד שתי נרות? למה שהיא לא תדליק עוד שתי נרות? נכון, היא לא הדליקה נרות אבל. שבפועל היא לא הדליקה. להדליק זה, זה קנס במה. ואני לא ארשה לה. למרות שאני אבוא שאני אכבה את זה. אם היא תדליק, אני אבוא ונכבה את זה. את מדליקה נרות בשעה שהקדוש ברוך הוא לא ציווה. זה האוי בחוק. והגור בהונגרית זה אומר, האוי בחוק, האוי בחוק. ביידיש, אומרים לנו שריידיש, מי יכול לתרגם את זה עוד בחוכמה לעברית? את יותר חכמה מהאלוקים, לא מדברים איתך. אבל לא קונסים. אם אפשר בקשר, בלי קשר, יש תיקון גדול שיצרה הכניסו בשנה האחרונה, ואורי הביא, בגלל שיש הרבה מאוד אנשים שמאושפזים מבתי חולים. הם רוצים להדליק נרות שבת. ובתוך הבית חולים אסור להדליק וצריך להדליק במוקד. אז הביאו, יד שרה הבאנו, נרות אלקטרונים. ומחלקים את זה בכל הסניפים של יד שרה בתוך בתי החולים. והרבה מאוד גדולי ישראל באו ואמרו שזה תיקון גדול. הנרות... צודקים ביניהם הרב אלישיב. נכון. למי שצריך יש נרות אלקטרונים שמחלקים אותם. כל דורש כדי שאנשים יוכלו להדליק בחדר שלהם בבית החולים. אני אגיד לכבוד הרב, ראית על הסיפור שלי, אני חידש לי משהו, בוא תשמעו. לא יאומן מה שחידש לי הלכה, לא יאומן! יש היום בבתי החולים, יש חדר, יש חדר נוחיות. חדר של נוחיות. החדרים, אי אפשר להשאיר שם חשמל, ושום דבר אי אפשר להשאיר שם. אבל בחדר של הנוחיות נשאר חשמל כל הלילה. למה? צריכים להדליק. אז מה קרה? היה יהודי אחד שהוא רצה להדליק, לא היה לו נרות להדליק, לא סיפקו לו. אז הוא לא הדליק. אבל הוא הדליק בנוחיות. אמרת לו על הדרכה הזאת, אתה אומר ברוכר. תדליק בנוחיות, לא ניבהל, לא ניבהל. אני משוגע בנדליק. לא, לא, זה נראה קצת כמו משוגע, נראה. תדליק בבייס הכיסא, עכשיו יהיה יותר ברור. תדליק בבייס הכיסא ותעמוד בחוץ ותגיד אשר קידשונו ומצוות שלו וציוונו לאן נדע של שבת. למה? זה הדרך היחידה שאתה יכול לראות. ומצאת כמה תוספת, מרדיקי בבוטן. מנהרות כדי גם? בבוטן כיסאויס. אז היו כאלה שמחקו את זה, היו כאלה שהחזירו את זה. מרדיק, זה חידה, איך יכול להיות?
מדליקים לנו בישר כיסא ומברכים. איך במקרה של זה שלום שום חשמל לא דבר חוציות, הוא מדליק בתוך בישר כיסא, יוצא החוצה ומברך. פעם שעוד לא נשמע דבר כזה. ברב, זה לא שלה, המקום שלכם, אבל אתה תחתור שעוסק בנושא, תזכור, תשניח, תשניח. ברוך השם, אז יש נירוניות, אלקטרונים, מגיעים את זה, זה טוב לבתי חולים, לבתי מלון, לכל מקום שאדם רוצה שיהיה לו נר, מבליק בלי אש. כן, דוקטור. לגבי הביטוי של אובר חוכם, חשבתי, למה לדעתי, האם זה מתאים למה שנאמר בנות צלופחד שהיו חכמניות? שואל לגבי המשפט, אוי בחורים, האם הסיפור של בנות צלופחד זה יכול להתאים? שנאמר עליהם שהיו חכמניות. למה לא? שהיו חכמניות. כן, לא, ושם הוא לא היה אוי בחורים, היו חוכם היו. בלי אוי חכמניות, דרשניות, חכה, לא גמרנו. חכמניות, דרשנות, מאוד כתוב שם, מזור עד הפרוזות. דוקטור סופחד. צדקניות. איך, איך, צדקניות. מה אתה זוכר משהו רב לזה? הוא בא פרו בצלן רב לזה. רק תשמע עוד איזה מילה. לא יש סופחד, לא, ואלה כמו טעם. תודה רב. רק רוצה להגיד למנכ״ל הנכבד, שרבי זיגל אורבך הקדים אתכם. רבי זיגל אורבך בא אליי לפני בערך 20 שנה, הוא אומר שהוא רוצה, יש לו גמח לנירויות אלקטרוניות, שהוא רוצה לפתוח גמח בבית חולים, שמי שמוצא שיוכל להדליק במזה. הלכתם בדרכים נכונות. ברור שקיבלנו. רב עזריאל, בהסכמת הרב גושן, שאומר שכל זקן, אם לא יודעים אחד שמיוחד, הוא בחסקס לבדוק את אם הוא לא מסכון. כל זקן. כל זקן, כל כך מוכרים פה. פה סקרמו, שכל חוילה שמסכון המקטנים בצור צור חוילה, וכך גם כן כל זקן, ושיש שחול שכל מי שיש עם מויש לבסקיינים והדודה הם בחזקס שהם סוכנים. כן. ובעיקר בבית, ששם בבית לפעמים הם לבד. בבית לבד זה כמו, זה כמו, כמו מויש לבסקיינים, זה אותו דבר. אם לבד זה אותו דבר. שאלה נוספת. יצרה, השירות המוביל זה שירות השלט הציוד. שנותנים את זה בחינם, רק תמורת פיקדון, שאחרי שהציוד חוזר, מזרים את הפיקדון לשואל. אז המוקד המצוקה, בגלל שהוא עובד גם בשבתות 24/7, אז יש שם שירות שאפשר לתת שירות, ציוד מציל חיים, כמו חמצן או אינלטורים וכדומה. ושם אפשר להגיע גם באמצע שבת לקחת את הציוד. אז השאלה היא כזאת, במוקד יצרה יש מחלקת השלט מוצרים לפיקוח נפש, למשל מחולל חמצן למי שצריך, אז בימות החול כותבים את זה, אבל בשבת הם רוצים לרשום, אסור לרשום את זה כמובן על פתק. אנחנו לא מכירים את האנשים שמכירים, אנחנו לא יודעים מי מגיע, מגיע אדם אנונימי, אנחנו לא יודעים מי הוא. אז נשאלת השאלה, האם מותר למוקדן לבקש את מספר הטלפון שלו, ואז הוא יצרף את המספרים של הטלפון שלו עם סיכה, הוא ייקח את המספרים, יסמן אותם עם סיכה, וכך הוא ידע למי להתקשר במוצאי שבת, לקבל ממנו את הפרטים ולרשום. כי זה אולי, כי זה פיקוח נפש, הוא לוקח מחולל חמצן. אז האם הוא חייב לעשות את זה? כי זה, בסופו של דבר זה למען הסדר הטוב. לא, הפעולה של הרישום היא לא פיקוח נפש. השלט הציוד היא פיקוח נפש. מה פה שהוא ייתן לו? מה פה שהוא ייתן את המספר טלפון שלו? איך הוא ייתן לו? הוא יכתוב? בן אדם יגידו. השואל בא ואומר, הטלפון שלי זה 1234. המוקדן יש לו דף עם מספרים, הוא מסמן את זה עם סיכות על 2975. שם את זה בצד, כן. השאלה אם הוא צריך לעשות את זה, אם הוא יכול לעשות את זה. יכול לעשות את זה.
תשובה. חיבור מספרים עם סיכה אין באיסור שבת. לחבר מספרים עם סיכה אין בזה איסור שבת, אלא רק אם נעדק את המספרים בחוזן, וגם זה נראה שמותר. כי אם לא ידעו פרטים על המשיל, עלול שלא להצטיר את זה, ואז יחסר מכשירים רפואיים חיוניים. אנחנו אומרים, יש מצווה לאחמיר, יש מצווה לאוקיי. בדבר הזה מצווה לאוקיי, כי משליה צרה, וזה יגרום שעוד אנשים לא משתמש עם זה. כאן מצווה לאוקיי, אנחנו מדרים לעשות סיכה, מדרים, למה? צריכים לדעת, זה שימוש דבר ששימוש מאוד, וצריכים אותו, ומרתם זה גם פיקוח נפש, מצווה להקל, דוטה ששורה. אצל יד שרה יש לפעמים בכל מקום מצווה להחמיר, והמחמיר טוב עולם ברוכה, ויד שרה יש לפעמים מקרים שהמקיל טוב עולם ברוכה. וגם אתם פה לרב, וגם מי שעוזר לכם, לברך אותך בכל טוב. רבותיי, בזכות זה מי שמשתמש בשיעור הזה ידע. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שלא יהיה מחלות, ונוי מה? אוקיי. בזכות זה שעסקנו במחלות, יעזור מהקדוש ברוך הוא שלא יהיה לנו מחלות. ואני השם רוי פרו. תודה רבה לך, שניתן לך צוות. והדלוק הסני רויס בשבע ועשרים, בני ברק. אבי חנניה בן הקש שאוהים לרוצה, הוא שאוהב לזה.